זה נקרא חכמים שאלו שאלה, האם נוח לו לאדם שנברא או שלא נברא? ישבו חזלנו, למה קוראים לו חזלנו? קוראים לו חכמים שלנו. אם אתה אומר במי אנחנו גאים? בהם, חכמנו. בכל מקרה ישבו ושאלו שאלה, האם נוח לו לאדם שנברא או שלא נברא? חלק אמרותו יותר טוב שבן אדם נברא, כאילו, מה הם שאלו? הם שאלו, אלוהים ברא את הבן אדם. אז אמרו, האם זה טוב שאלוהים ברא את הבן אדם, או לא טוב שאלוהים ברא את הבן אדם? ניסו לבדוק. בכל מקרה, חלק אמרו טוב שנברא, חלק אמרו טוב שלא נברא. עכשיו, מה זאת אומרת טוב שנברא? טוב שנברא, כי הוא יכול לעשות דברים טובים, סיפורים. כל אחרות. טוב, כן. מצד שני, יותר טוב אם לא היה נברא. למה אותו טוב לא נברא? כי עכשיו הוא גם סובל. יכול לעשות חטאים. אז מה אמרו? כתוב, נמנו וגמרו, בסוף עשו כאילו סיור מוחות, החליטו, יונח לו לאדם שלא נברא משנברא, ומשנברא יעסוק בתורה ובמצוות. זאת אומרת, יותר טוב היה לבן אדם שלא היה בכלל נכנס לסיפור הזה מלכתחילה, אבל אם אתה כבר פה, אז לפחות תעשה מצוות, זה ישמור עליך מה... לשמור עליך. שזה ניתן מסוים, הרי כמה... שזה מבוש של משהו מסוים. כאילו אם אתה כבר בצמצום, אוקיי, מה אתה חושב על זה? מצד אחד גם אני חושב שאלף שלא היה נברא, מצד אחד שאלף שלא היה נברא. למה עדיף שלא היה נברא לדעתך? עדיף שלא היה נברא. אתה יודע מה פירוש המושג עדיף שלא היה נברא? עדיף שלא... פירושו שעדיף ללכת לקפוץ מדל. כי אם עדיף שלא היה נברא, אני חושב שלא היה נמרן מעט חלק. אבל אם היה יותר טוב שאני לא אהיה פה, זאת אומרת שעכשיו יש יותר חסרונות, מיתרונות. תראה, בחיים האלה, או שזה יותר יתרון, או שזה יותר חסרון, או שזה לא משנה. אם בן אדם אומר, נוח לאדם שלא נברא, היה יותר טוב שלא היה נברא, זאת אומרת שהוא אומר שבסך הכל הסופי יש לך יותר חסרונות מיתרונות. אז אם בסך הכל הסופי יש יותר חסרונות מיתרונות, אז צריך לחפש את הגל בקרוב ולקפוץ. ואם נוח לאדם שנברא, אז צריך לעשות, לנסות לחיות, לשרוד. אוקיי, בוא נשאל שאלה אחרת, מה אכפת לך מה הם אמרו בכלל? אני רוצה לסיים, הם כופרים בעצם? אני אמרתי את זה גם בווידאו, אז אני רוצה כי אני אמרתי את זה. באחד הווידאוים אמרתי שהם כופרים, איך הם לא מתביישים, שאלוהים ברא את האדם והם מתחילים לדון אם זה טוב או לא טוב. זה מה שחשבתי. נכון. אתה חושב שזה קשור למחלות? מה השכל של מה שהם אומרים? הלבוש, הם אומרים שכל, הם אומרים משהו שמאחוריו יש שכל. מה שיש מאחורי מה שהם אומרים, זה האם יותר טוב שאלוהים ברא את העולם או לא יותר טוב? כאילו, האם זה טוב או לא? אז הם אומרים יותר טוב שהנפרדות לא תהיה, אבל אם יש נפרדות, לפחות קשר אותה לאחדות. זה, אז אמרו. כן, בבית נסע זה כפירה גדולה. אז אמרו, לא קרה שום דבר להגיד מותר. כן, אבל זה סותר את מה שאמרו של הטוב והנכים. אני שואל את זה כי בסרטון נראה כאילו שאתה נגד זה, מה שהם אומרים, ובצד שני אתה אומר שהעולם הזה זה גנוע. אני רוצה לשאול שאלה. דברים מנוגדים שאתה אומר. אוקיי, אז אתה אומר שבאחד הווידאוים שאמרתי, אמרתי שאותו טוב לאדם שנברא, לא. ובמקום אחר אמרתי שפה זה הגנוע. כן. מסקנה שאני חושב שאותו טוב להיות בגנוע. זה המסקנה כנראה. נכון? לא? מה רע בגיהנום? לא, לא יודע. טוב, אז מה... מה אתה חושב? מה מציק לך מאחורה? מה ההתלבטות שלך? למה אתה שואל? מה יש מאחורי השאלה שלך? מה דעתי? דעתי פשוטה. דעתי אומרת שכל דבר בעולם, אתה יכול להגיד שהוא טוב, אתה יכול להגיד שהוא רע, אתה יכול להגיד שזה לא משנה. עכשיו תבחר מה אתה רוצה שאני אגיד ואני אגיד. אתה רוצה שאני אסביר שזה לא משנה? אני אסביר שזה לא משנה. אתה רוצה שאני אסביר שזה יותר טוב למות? לא, אני רוצה ש... נסביר יותר טוב למות. יותר טוב לחיות, יותר טוב לחיות. אתה רוצה שאני אסביר שיותר טוב גיהנום? נסביר יותר טוב גיהנום. אתה רוצה להסביר יותר רע גיהנום? יותר רע. אתה אסביר לא משנה? מה שאתה רוצה להסביר לך? גיהנום הדיברת. מה טוב בגיהנום? לא, מה טוב בגיהנום? מה טוב בלחיות? שאתה יכול לחיות.
מה זה אומר לך? אתה עושה, יוצר, משנה, דינמיקה, שינויים, חוויות, ריגושים. אתה יכול לשאול. אם נגיד חי בנפרדות לגמרי. אז מה, אבל יש לו יותר חוויות. יש לו יותר חוויות. תקשיב, אם בן אדם מת, אין לו דינה, אין לו את החוויות, אין לו את השינויים. אבל זה לא מפעל. מה? זה לא מפעל. נכון. תראה, זה שמת, הוא כבר מת. לא אכפת לו שתגיד שזה רע למות, כי הוא כבר מת. אבל מהפרספקטיבה שאתה חי, אתה בודק, יותר טוב שאני אתאמן שליחות, יותר טוב שאני אלך למות. עוד פעם, הוא שמת, הוא כבר מת. אבל הוא שחי, הוא רוצה לדעת ביחס לזה שחי, האם יותר טוב למות או לחיות. מה אתה מבין? מה אתה חושב? מה אתה מבין בכל הנושא הזה? מה אתה חושב? נוח, יותר טוב לחיות, לחיות, מה אתה חושב? אתה מת, כאילו, אם כאן אתה מת, זה לא משנה, אבל אם... אבל אם אתה נגיד נמצא רק ב... הכי טוב להיות באמצע. הכי טוב זה לראות את הדברים איך שהם. והדברים איך שהם אומרים שיש יתרונות בלחיות, יש יתרונות בלמות, כל יתרון שיש בלמות יש עוד גם בלחיות, כל יתרון בלחיות, בסוף זה מתכזז. כרגע אתה חי, נכון? אז תנסה ליהנות מזה, זה הכל. אם היית מת, הייתי מסביר למה זה טוב שאתה מת. אם אתה חי, תנסה להבין מה טוב שאתה חי. זה הכל. אם בא לך לסבול, תנסה למצוא מה רע בזה שאתה חי. אם בא לך ליהנות, תנסה למצוא מה טוב בזה שאתה חי. זה לא לסבך. כל דבר אפשר למצוא יתרון וחיסרון. אתה נגיד נמצא בזוגיות. אתה רוצה את הבחורה, תמצא מה טוב. לא רוצה אותה, תחפש מרה. אתה תמיד תמצא מה טוב, תמיד תמצא מרה, זה לא מסובך. תבחן מה אתה רוצה ליצור. אם אתה רוצה ליצור קשר טוב, אז תחפש טוב. אתה רוצה למצוא קשר, אז תחפש טוב. מה שעבר לך, יש לך בחירה חופשית. טוב, הנושא הזה הבנו אותו. אתה קיבלת מענה לשאלה? כן. אוקיי. תחשוב, תחשוב. אחת, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית.